46 עד דצמבר 1952 כמנהל המכון לדוקומנטציה לחקר פעולות הפושעים הנאצים מטעם ההגנה, והבוס שלנו היה ארתור אשר בנתן, אחר כך עמוס רבל, והשלישי היה מורדכי בן ארי שנשא מנהל אל על. בשנת 1949, כשפעלתי גם כן במסגרת השי בעניינים מיוחדים, קיבלתי הוראה שמעבירים את עצמותיו של דוקטור הרצל. מרטין, תבוא אליי, קום דהיה, שתליך דהיה. Du auch, stell dich daher, wenn ich spreche. So, קיבלתי הוראה מיצחק רוס, שהיה סגן הקונסול והממונה המיוחד בעניינים מיוחדים בש"ב, ששני שרים מממשלת ישראל ושישה קצינים בכירים מצה"ל יבואו ביום ראשון בחודש אוגוסט 49 כמשלחת עם רב להביא את עצמותיו של דוקטור הרצל. הוטל עליי לבחור 5 סטודנטים נאמנים ציונים על מנת לבוא ביום ראשון בבוקר, ב-6 בבוקר, ולהשתתף, להוציא מקבר זה את 3 ארונות של ברונזה של דוקטור תיאודור הרצל, של אביו יעקב הרצל ושל אמא ז'נט. פתחנו את הקבר, הוצאנו בזה יחד עם עוזרים של הקהילה היהודית את 3 הארונות של ברונזה, ועם גרזינים פתחנו אותם והעברנו את עצמותיו, את הגולגולת והכל, ועוד את הזקן של דוקטור תיאודור הרצל, לתיבה מיוחדת חדשה לצד שני, והסתסבו אחר כך ראשי הקהילה היהודית, ראשי הציונים בישראל, בוויינה, והעברנו את 3 הארונות החדשים לטהרה, וחיכינו, עמדנו דום שמיד תראו את זה. אנחנו 6 חברים. גייסתי את החברים אליי הביתה ברחוב שטומפגסר 47, זה היה בשבת בערב, הם ישנו אצלי בבית על מנת שכאילו הסוד לא יצא לאור, ויצאנו. זה היה הראשון, מרטין פוגל, שהוא היה הראש של הכוח וסטודנט ליוס, היום עורך דין, וגם כן הבכיר ביותר, מה שממשלת אוסטריה יכולה לתת את הטייטל, הופרט, כן? מי יהיה? אובסנאצרט, זה יותר, זה משהו, מה שיהודי יכול לקבל את השטופה הגדולה ביותר. הוא עד היום הזה בהכוח, בהנהלה, ואישיות גדולה מאוד בחיים היהודים בישראל. מרטין עבר את השואה והכיר אישית את אדולף אייכמן, והכיר אישית את סגנו ברונר אלויס, אנשי הגסטאפו, ועוד אנשי גסטאפו, הוא עבד באסס, בנס נשאר בחיים והתחיל לעבוד בקהילה היהודית על מנת לשקם את ניצולי השואה שבאו יהודי אוסטריה והפליטים
על מנת שיהיה למקומות לגור. והוא עבד כמנהל המחלקה בקהילה היהודית. בפיליאר עושה גרבט עם דיידישי קהילה בדי אלף במשך 11 שנה, ואחר כך עבר למגיסטרט של ויינה, ושם הגיע בדרגות הגדולה ביותר מה שיש. עכשיו, מרטין היה ראש הקבוצה על הסטודנטים ועל אנשי הכוח מהשישה שהעברנו את עצמותיו של דוקטר הרצל, אביו ואימו, מפה לבית הכנסת היהודי ברחוב זייטנשטטנגאסה, איפה שהיינו אתמול ואנחנו צילמנו. שם עמדו הארונות, עוד ארון רביעי הביאו מבודפסט, וזה היה האחות של דוקטר הרצל, ושמה היה פאולינה, שהיא מתה עוד בבודפסט, והביאו אותה, זה היה התחנה האחרונה שאלפי יהודי וינה, פליטים שהגיעו מכל ארצות אירופה המזרחית, ואפילו נוצרים, באו לתת את הכבוד האחרון לדוקטר הרצל. הפעולה האחרונה שלה, שדוקטר מרטין פוגל, שהיה ראש הסטודנטים, גייס עוד 20 סטודנטים, כי לא היה מספיק כוח של השישה שלנו, שהיינו מחמש בבוקר עד אחרי הצהריים, אז עוד כ-20 סטודנטים השתתפו, שהוצאנו את 4 ארונות מבית הכנסת הגדול, איפה שהיינו אתמול, זה זייטנשטטנגאסה, הועברו על אוטומסע הארונות, והעברנו את זה לשדה התעופה בשפחרט, שהאמריקאים נתנו אישור, והגיע אווירון על שם דוקטר הרצל עם צוות של אלעל באוגוסט 1949. הגיע שר הפנים יצחק גרינבוים, והגיע עמו שר התחבורה דוד רמס, הגיע רב, לא היה רב ראשי ואינני זוכר את שמו, אבל הגיעו 6 קצינים בכירים מדרגת רב סרן מכל החיילות, והם קיבלו את ארונות מה שאנחנו נהבינו, והם החליפו אותנו, ועמדו כל 6 אדום, ואנחנו פנינו את מקומות שלנו עבורם. עכשיו, 2 השרים, יצחק גרינבוים ודוד רמס, עמדו בראש, והגיע גם כן דוקטר שליט, שהוא היה המזכיר האחרון של דוקטר הרצל, והיו נאומים של ראש הקהילה היהודית, היה דוקטר מאואר, היה המנהל הכללי של הקהילה, וילי קרל, ועוד הרב הראשי של ויינה, דוקטור עקיבא אייזנברג, היה אובר רבין הרב הראשי, והיום בנו הוא הרבין הרבי של ויינה. אנחנו בילינו באותו יום ראשון עד לילה, היו נאומים, ו-20 החברים הסטודנטים ואנשי הכוח, מרטין פוגל, שהוא דוקטור ואישיות, הוא היה הראשון שלקח את הסרג, את הארון של דוקטור תיאודור הרצל על השכם שלו,
ועם חברים,